מעזה הצטרף אלינו סרן אילם, שלום לך. שלום אילם, מה שלומך? אני בסדר, אמרתי הרבה יותר חשוב לשאול לשלומך ולשלום הלוחמים. אנחנו גם בסדר גמור, פה במרכז הרצועה נלחמים. כרגע באמצע מבצע התקפה, אבל המורל גבוה. יפה, תגיד לי, זה הכל מאותו דבר בעצם, זה כמו איזה אירוע שהוא בלתי נגמר, זאת אומרת, מכסים עוד ועוד מחבלים, עוד אמצעי לחימה, עוד פירים, עוד מנהרות, עוד מחבלים שרוצים לנוע ממקום למקום. זה הסוג של הלחימה, הוא נמשך אותו דבר למעשה. אני חושב שכמו שאמרת, זו לחימה ארוכה, זו לחימה שמי שנצח בה הוא מי שאורך הרוח שלו יהיה ארוך יותר. ולכן אסור לנו להרפות. אנחנו פה בחטיבה ובגדוד משתדלים כל הזמן בעוד פעולה ועוד פעולה טקטית ללחוץ את האויב, כמו שאמרת, לחסר עוד מחבל ועוד תשתית ועוד מנהרה, ובסוף מה שינצח את המלחמה זה לא חימוש כזה או אחר, זאת הרוח, והרוח צריכה להמשיך קדימה ולא להרפות. מיד ניגע ברוח. השאלה, אני רוצה לפני הרוח שלכם לגעת ברוח של המחבלים. ברור שחלילה כל מחבל שמגיח מפיר ומשגר איזה טיל יכולה להיות פגיעתו רעה. אבל השאלה אם אתם חשים במה שהכתבתם לחמאס, אם אתם פוגשים אויב מוחלש יותר, פחות עוצמתי, יותר נמלט, יותר מסתתר. זו השאלה. האויב באמת שינה את צורת הלחימה שלו. היום כשאנחנו נכנסים להתקפה, האויב נסוג, הוא נמצא במקומות שבהם הוא מוגן, הוא מבין שאין לו עוד הרבה לוחמים לבזבז, שנהרוג לו אותם, ולכן הוא מנסה ללכת אחורה כשאנחנו בהתקפה, וכשאנחנו יותר סטטיים בפעילויות של חיסוף ואיתור והשמדה של תשתיות, שם הוא מנסה לתקוף אותנו ולגבות מחיר. בתפקידנו לא לאפשר, לאיזה מקומות? ברור, לאיזה מקומות הוא נמלט? איפה הוא חש בטוח? מהם מקומות המסתור שלו? למרכזי האוכלוסייה. מרכזי האוכלוסייה, בתי ספר, מרכזים של אונר"א, שם בעיקר אנחנו מזהים את התנועות, שם הוא מרגיש בטוח. זה המצב כרגע. אנחנו מנסים לעשות כל שביכולתנו להוכיח את הדבר הזה, להפליל בעצם. להראות דרגים עלינו, פחות שבהם באמת רואים את המחבלים בתוך מרכזי האוכלוסייה, בתוך השטחים המוניטריים, כדי שנוכל לפעול בכל זאת. כן, אז זה באמת לא פשוט. איך אפשר, אמרתי לו, לעבור את המחט מתוך הרמת השחת, או בתוך הרמת הרועל. איך אפשר לזהות מי הוא אותו מחבל ומי הוא אזרח? הרי הם גם לבושים בגדים אזרחיים. נכון, נכון. המחבלים היום מבינים שללכת עם נשק ברחוב, אנחנו נזהה אותם מאוד מהר, כמו את האיסוף שלנו גדולות, ולכן התנועה שלהם היא באמת תנועה אזרחית, מבית לבית, וכלי הנשק משאירים בבתים עצמם, ככה שלא נזהה אותם בתנועה בין לבין. ואנחנו מייצרים תנאים שבהם אנחנו יודעים להפריד בין האוכלוסייה לבין המחבלים, אם זה על ידי יכולת לגרום לאוכלוסייה להתפנות, להכריז על אזורים כאזורי לחימה, וככה בעצם להשאיר אזורים שבהם ברור שמי שנשאר בהם זה רק מחבלים. תגיד לי. אבל כן, זה אתגר גדול, ואנחנו עושים כל מה שאפשר, כי זה מכיר עלינו את חופש הפעולה. אז איך ישראל בעצם תוכל לוודא אם יתפתח מצב שתצטרך נניח לפנות למשל את ציר נצרים, מעבר של, חמאס אומר שהוא לא מוכן שיפקחו על מעבר של אזרחים מימין לשמאל או משמאל לימין, כדי לדעת אם הם מחבלים או לא, שאף אחד לא יוכל להשגיח. זה דבר שהוא טוב לנו, רע לנו, אפשרי מבחינתנו. אני חושב שקודם כל זה שציר נצרים כואב כל כך לחמאס, רק מראה כמה המשימה שלנו פה היא ערכית וחשובה, כמה היא נותנת. הציר מאפשר לנו הרבה חופש פעולה בתוך רצועה, ולכן טוב שהוא נמצא. עם זאת, אני עוד פעם, גם כאזרח, ולא רק כעובש מדים, חושב שתפקידו של הצבא גם לייצר תנאים מדיניים. עוד פעם, כשאני עובש מדים זה לא מעסיק אותי ועושים מה שצריך, פחות נכנס לזה.
בארץ? מאיפה אתה בארץ, סרן אילם? אני גם בכפר אדומים, זה יישוב באזור ירושלים, סמוך למעלה אדומים. אני נשוי, פלוס ילדה קטנה בבית, בשנה וחצי. מתגעגע? כרגע באיזשהו עוד בחיים. מתגעגע מאוד, ממש כל תמונה, כל סרטון שאני מקבל מאשתי, ממש... איזה מתיקות. עושה טוב ורע ביחד. כן, אבל זה לא מרכך אתכם, כאילו, להיחשף לעורף? לא, בכלל לא. בכלל לא, זה רק מזכיר למה אנחנו פה. אפשר מאוד מהר, אחרי תקופת ארוכה בלחימה, כן. לשכוח את הלמה. יפה. וכשאתה רואה את המשפחה בבית, אתה לא יכול לשכוח. אתה נזכר. הייתה לכם היתקלות מאוד משמעותית לפני כמה שבועות שלך ושל הלוחמים שלך, וחיסלתם לא מעט מחבלים. מה היה שם? שתף אותנו באירוע הזה. אני אשתף. אנחנו באמת כחלק מהפעילות ההתקפית במרכז הרצועה, כחלק ממבצע ארוך ומשמעותי, ביצענו איזושהי הונאה שכללה מערב באחד הימים האחרונים של אותו מבצע. ההונאה הזאת נבעה בעצם מאיסוף שביצענו על האויב במבצעים הקודמים והבנה של הדרך פעולה שלו. בסופו של דבר, הפלוגה והגדוד מיקמו מערבים, אנחנו זכינו לזה ש4 מחבלים כנסו לתוך שטח ההשמדה במערב שלנו. מחלקה אחת מהפלוגה חיסלה 2 מחבלים במערב בטווח של כמה עשרות מטרים, ו2 מחבלים נוספים נמלטו. בזמן הזה המחלקה השנייה שלנו, אחרי שזיהתה את הכיוון הכללי של נמלטו המחבלים, יצאה באיגוף והסתערה על מבנה שבו הבנו שהם שוהים, ובאמת חיסלנו עוד 2 בטווח קצר מאוד, ממש בפתח החדר שבו הם התחברו לנו. יפה. בסוף רוב הלחימה פה אנחנו בעיקר חיל האוויר עושה את העבודה, אנחנו רק יוזם לסגור את המעגלים, ובאמת התקלות כזאת, מטווח קצר, זה אירוע שלא קורה כל יום. אנחנו בסוף שמחים לראות שהדברים הפשוטים, שעושים אותם בצורה טובה, נותנים את הערך ואת המענה. אז איך הרוח בין החברים, מילואימניקים, עוזבים בית, עוזבים פרנסה, מתגייסים למען המדינה, תקופה לא מבוטלת? ברור שכולכם עם גולני לשעבר, גדוד 13 וכולי, כולכם באתם עם עבר צבאי, מה שנקרא, של לוחמים מהמקומות הטובים. כן. כולנו באלכסנדרוני בגדול יוצא חטיבת גולני, בעיקר גדוד 51. הרוח של גולני זה אותה רוח באלכסנדרוני ואפילו יותר פה, כי החבר'ה פה זה חבר'ה שכבר 20 שנה במערכת, ממשיכים מה שהם עושים בצבא. אני הצעיר שבחבורה, יש פה חבר'ה עם 5, 6 וגם 10 ילדים, עסקים, עצמאים ששירו מאחוריהם. אני באמת פה מוכר באנשים הכי טובים שיש לעם הזה להציע. וזה שהם פה זאת ההוכחה, הוא לא קל להיות פה וכולנו מתגעגעים הביתה ועצרנו את החיים שלנו, מי בלימודים ומי בעבודה. ומשלמים מחיר אישי גדול, אבל שאלתי להם על הילדה שלי ועל אשתי, כולנו מבינים בסוף שאנחנו רוצים לאפשר חיים בטוחים וטובים יותר לדור שאחרינו. ולדור שלנו גם. וגם לדור שלנו, אנחנו כרגע תוכרים משקל גדול כדי שלבאים אחרינו יהיה טוב יותר. סרן אילם יעקבי, מצדיעים לכם באהבה ומחבקים אתכם באהבה. גאווה גדולה אתם. מעריכים מאוד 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 את הנתינה שלכם ואת העשייה שלכם. אל תתבלבלו, עם גדול מאחוריכם. בטח, בוודאי. מילה תדעו. חשוב לי להזכיר מפה ולמסור את אהבתנו למשפחות של עומר סמג'ה ושל סעדיה דרעי, שהיו לוחמים בפלוגה שנפלו באירוע מבצעי במסגרת הפעילות שלנו פה ברצועה. יש לנו גם פצועים שעדיין מחלימים ומשתקמים, ואני רוצה למסור להם מפה שאנחנו איתם כל הדרך וממשיכים לעבוד אותם. וגם הלוחמים שחזרו, שנפצעו וחזרו, שזה בעיניי
גיבורים, באמת. מרשים. אנשים גיבורים בסדר. ועוד ניצחון קטן, גדול, סמאג'ה יצא לאולימפיאדה, לא נתן לכאב האישי שלו להפיל על כלום, הוא יצא לאולימפיאדה בפריז. תודה רבה אילם, סרן אילם, סליחה, דש חמה ללוחמים שלך ממני, להתראות. תודה רבה אלה. תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו, נחזור לכאן מחר ב2 דקות.